תאורה, כמו שדיברנו, זה מפתח מהותי ביותר לצילום שלנו. ויש תאורה טבעית, שעות של תאורה טבעית שהן הכי מחמיאות, הכי יפות והכי מעניינות, וזה הגולדן אואר. בגדול, זה שעה אחרי זריחה ושעה לפני שקיעה. זה משתנה בין קיץ לחורף, בהתאם לגובה השמש וכו וכו, אבל מה שחשוב לזכור זה ששם השמש היא כתומה יותר, היא זהובה. מה שמיוחד בזמן הזה זה שני דברים. זוכרים שדיברנו ששמש מלמעלה עושה שחור בעיניים? בגולדן אואר זה לא קורה. שמש הרבה יותר נמוכה ויכולה להעיר אותנו באופן ישיר, וזה לא דבר גרוע שמאירה אותנו באופן ישיר, כי היא הרבה יותר חלשה, העוצמה שלה עדינה יותר. ואז גם אם אנחנו שמים את השמש בפרצוף ונצלם את עצמנו כמו אור חלון שהמצלמה היא בין השמש למקור האור לבין בינינו, התאורה נראית טוב וזה אפילו מחמיא. דבר נוסף זה הצבע של כל העולם, תסתכלו על העצים בעיקר, פשוט הכל נורא נעים וקורה יפה ויוצר תחושה של משהו ממש מקסים. תבדקו גם הרבה תמונות נוף שאתם רואים ואומרים וואו איזה יופי, או שאתם עושים טיול ואומרים וואו איזה יופי, זה בשעה הזאת לעומת בצהריים, שהשמש היא ישירה, נורא חזקה, מאוד לבנה ופחות מחמיאה.